מצטרפים אלינו תת אלוף במילואים דדי שמחי, לשעבר ראש מטה פיקוד העורף, ונתי טוביאן, פרשן לענייני איראן. שלום לשניכם. אני רוצה לפתוח איתך, תת אלוף במילואים שמחי. תגיד, מה אתה מבין, או מה אנחנו יכולים להבין מהדיווחים לפיהם איראן מוכנה לבטל את התגובה שלה לישראל אם נגיע לאיזשהו הסכם עם חמאס? אני פחות מאמין לאיראנים. אני חושב שהם ירצו להשיב את הכבוד שלהם. אני די מתחבר למה שאמר לפני כמה דקות ידידי כנפו אצלך באולפן. אני חושב שהאיראנים ייתנו איזו תגובה שתאפשר להם לשמור על הכבוד שלהם, אבל הם לא רוצים מלחמה all in עכשיו. אני חושב שאנחנו צריכים להתמקד במה יקרה בצפון עם חיזבאללה ועם לבנון. זה הדבר הכי חשוב, ופה אנחנו צריכים להיות היוזמים. וזה באמת הזדמנות לשנות את המשוואה בצפון, המשוואה התבוסתנית הזאת שהם יורים ואנחנו יורים ויש לנו כמעט עשרות אלפים מפונים. זה הזמן לנצל את ההזדמנות שהחיזבאללה יורה במעין שבירת כלים, ואז ישראל צריכה להגיב במעלומת אש אווירית קטלנית והרסנית כלפי בירות, ומפה להתנהג אחרת. כלומר, אתה אומר, למה אנחנו יושבים ומחכים לתגובה איראנית? בואו בעצם נצא למתקפת מנע, בואו נסביר לחיזבאללה שהוא חצה את הגבול מזמן, ונתקוף בעומק לבנון. הייתי שמח לעשות את זה, אבל לאור כל מה שקרה בעשרה חודשים האחרונים, לדעתי זאת תהיה בעיה מתקפת מנע. אבל אני בין מתקפת מנע לבין לא לעשות כלום, אני מעדיף מתקפת תגובה, שברגע שהחיזבאללה יראה איזה משהו שאנחנו נוכל לתרגם אותו עם הרבה מוטיבציה מבחינתנו לשבירת המשוואה, מדינת ישראל וחיל האוויר האדיר של מדינת ישראל צריך להתרומם כולו ולהוריד מעלומת אש אווירית קטלנית על בהירות שהם לא ישכחו אותה לעוד 10-15 שנים. ומפה ישראל מתנהגת אחרת לכל ירי או טיל שיהיה בצפון. כן, אני רוצה לשאול אותך, נתי, אומר היום גורם במשטר האיראני לפייננשל טיימס, ייתכן שלא תהיה תקיפה בכלל, או אולי תקיפה מינורית, להערכתך, מה זה סוג של לוחמה פסיכולוגית, לגרום לתושבי ישראל תחושת נינוחות או אי-נינוחות? תראי, מספיק לשוטט ברשתות החברתיות של המשטר, כדי לראות כיצד הם מצטטים כתבים ישראלים או כתבים זרים או כביכול כתבים ישראלים או זרים. למשל, דוגמה אחת, כתב ישראלי אומר הסבלנות למות יותר, או ההמתנה למוות יותר גרועה מהמוות עצמו. וזה כבר אומר המון. מה שהם טובים בו לפחות זה לנסות ולנהל איזה לוחמה פסיכולוגית. אני גם לא כל כך הייתי בונה על זה שלא תהיה תגובה. ישראל צריכה להיות דרוכה, תגובה אפשרית, אם לא תגובה חזקה על שטח ישראל עצמה. היא יכולה בהחלט להיות תגובת נציגויות ישראל ברחבי העולם. מסעוד פזשקיאן הנשיא, כאשר נפגש עם המנהיג וביקש ממנו להימנע מתגובה חריפה לשטחה של ישראל, באותה נשימה הוא אמר שאנחנו צריכים, האיראנים צריכים לתקוף נציגויות של ישראל ברחבי העולם. ולא בכדי הועלתה הכוננות ויצאה הזהרת מסע לגבי הישראלים בארמניה, גיאורגיה ואני מניח באזרבייג'אן, וגם לגבי נציגויות ישראל, וכמובן תיירים ישראלים. כן מעניין אותי לשאול אותך, נתי, ממה שאתה קורא ושומע בתקשורת האיראנית, מצליח להרתיע אותם? כמות הכוחות באמת חסרת התקדים שארצות הברית שולחת כאן לאזור המזרח התיכון, צוללות, מטוסים, משחטות? גם אם הם מורתעים, הם בוודאי לא יודו בזה בפה מלא. ציטטת כמובן, או אחד הכתבים ציטט את דובר משרד החוץ שאמר שהבקשה מאיראן לא לתקוף את ישראל זו חוצפה ממדרגה ראשונה. אז כמובן שכלפי החוץ הם ימשיכו להשמיע רעש וצלצולים.
וכדי לנסות ולהציל את כבודם שנפגע מאוד בקרב המעטים באיראן שעוד התומכים הקשים של המשטר ובפני כוחות הפרוקסי, הם יעשו משהו כמו שעשו ב-14 באפריל, וגם לקחו תמונות של השריפות בטקסס ואמרו הנה, הנה פגיעות של טילים איראנים, יעשו על זה חגיגה. אבל שוב, ואני כמובן יכול להבין את הקברניטים בישראל, כן. ואני מאמין שבעיקר בעקבות השבעה באוקטובר, לנקוט את כל האמצעים האפשריים, אבל כמובן, כמובן לא לשדר פאניקה, ובטח ובטח לא לרקוד לצליל החליל של איראן. כן. דדי, אני רוצה לחזור אליך, דדי שמחי, תגיד, אולי באיזשהו מקום איראן מכניסה אותנו לאיזשהו לופ של מלחמת התשה, ירי בלתי פוסק מהצפון, המלחמה בעזה נמשכת, כדי שהם יוכלו להמשיך להשאיר אורניום בשקט. לדעתי זה לא אולי, לדעתי את צודקת ב-100%, זאת הכוונה. מדינת ישראל לא בנויה למלחמת התשה ארוכה, ולכן היא הייתה צריכה לעשות מהלכים לקצר את המלחמה. מכיוון שלא עשינו את זה, אז עכשיו יש לנו פה הזדמנות באמת לשינוי המשוואה ולקיצור המלחמה, בטוח בצפון. אני גם מציע לכולנו לא רק לחשוב שהאיום האיראני יכול לבוא רק מהאוויר, כדוגמת מה שהיה כאן באפריל, יכול להיות שיש להם איזה הפתעות חדשות, אולי יש להם פה איזה פרוקסי בתוכנו או על הגבול המזרחי שלנו, שעשו איזה מהלך קרקעי כזה או אחר, כדי באמת לייצר תהודה לתגובה שלהם, כי הם מבינים שבנושא הטילים אנחנו די, לא רוצה להגיד מוכנים ב-100%, אבל יחד עם הקואליציה שנבנתה פה, יש סיכוי לא רע שנצליח לרדד את האיום. אני אומר שוב, וזה חשוב לי מאוד לומר את זה, הדבר הכי חשוב, ישראל צריכה להתרכז לדעתי בקרב העיקרי שלה עכשיו, שעבר בעצם מהדרום לצפון, ולהתרכז בחיזבאללה. האיראנים זה קרב צידי, הם יעשו איזה משהו, נגיב להם, אבל אנחנו צריכים לנסות לשנות את המשוואה בצפון מול חיזבאללה, ויותר נכון מול בירות. הלבנונים צריכים להבין שמה שהיה לא יהיה. המתנו 10 חודשים, ישבנו בשקט, טיפחנו את המשוואה הטיפשית הזאת, אבל זהו, עד כאן. ואני חושב שהכי חשוב שחיל האוויר שלנו מוכן לדבר הזה, וגם העורף, כנראה שיהיו פה נפילות, ויהיו פה פגיעות, ויהיו פה נפגעים, אבל העורף מספיק חזק, ויותר חשוב מזה, גם העורף עצמו ואזרחי ישראל רוצים להפסיק כבר את הסאגה הזאת. כן, וכמו שאתה אומר, העיניים נשואות לשמיים, אבל צריכים להיות ערוכים לכל תרחיש, גם לתרחישים מהקרקע. תת-אלוף במילואים דדי שמחי, נתי טוביאן, תודה רבה לשניכם, תודה.